לפני שנפנה אל המרואיין הבא שלנו, בואו ברשותכם נראה ראיון שהעניק ראש הממשלה בנימין נתניהו לפוקס ניוז, ואחר כך נדבר. I think everyone, Mr. Prime Minister, is trying to figure out what is meant by President Biden, how that defines your relationship. We're trying to figure out what it means by a red line, what it means by what Lawrence is articulating, and what it means when President Biden says something like this on a hot microphone at the State of the Union. Let's listen together. We've got to keep pushing more from the road on the humanitarian stuff and all this stuff. So, I told him, baby, it's time to confess. It's the baby, you're all trying to come at you. Sir, just... So what does that mean to you, a come-to-Jesus meeting? I don't know. I'm not familiar with the term. Even though Jesus wasn't born that far away from here. I can tell you that if it means having a heart-to-heart conversation, we've had that plenty of times over the 40 years that I've known Joe Biden, and over the 12 or 13 conversations that we've had since the beginning of the war. But ultimately, you know, I'm the Prime Minister of Israel. I'm responsible for the security and future of the Jewish state, and I'm supported in my policies. That's important to understand. The overwhelming majority of Israelis support my policies, that we have to eradicate Hamas as a terrorist and governing organization, that we have to get our hostages back, and that we have to make sure that Gaza doesn't form a threat to us anymore. 99 to 9 Knesset members, that's over 90%, supported my policy of opposing a Palestinian state being rammed down Israel's throat. That's the vote we had the other day. So when people say, well, we have to have this talk with Netanyahu because he's holding back the prospect of this wondrous peace with the Palestinian state, you don't have an issue with me. You have an issue with the entire people of Israel. They're really united as never before. And uniting to destroy Hamas and ensure that we don't have another Palestinian terrorist state like the one they had in Gaza that could threaten the state of Israel. That's something that the people of Israel are united behind. And from what I can see, most Americans support that as well. Okay, ובדיוק בעניין הזה, שלום ליקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס. שלום לך. היי דנה. אז אני צפיתי בחלקים יותר נרחבים מהרעיון הזה, וראש הממשלה שומר על ממלכתיות כל הזמן ושומר על ביידן, אף על פי שמנסים לדחוק אותו ככה לאיזושהי אמירה שמגנה את הדברים ואת הלחץ המסיבי שהוא עובר, אבל יכול להיות שאיך שביידן מתבטא עכשיו ביממות האחרונות, עושה דווקא טוב למדינת ישראל. אנחנו שומעים שגם חלקים במפלגה הדמוקרטית כבר לא מרוצים מהלחץ המסיבי הזה, וגם גורמים שמממנים את המפלגה שלו עצמו. איך אתה רואה את הדברים? אז תראי, אני אגיד לך כמה הנחות יסוד. קודם כל, אני מניח שהרעיון הזה בפוקס היה לפני האמירה של ביידן, האמירה כל כך נחרצת ב-CNN. הוא מתייחס שם למה שביידן אמר ב-State of the Union, שהיה כבר לפני כמה שבועות. וגם שמעתי את הפרשן הצבאי שלכם, שבעצם מנתח ואומר שהמשמעות הגדולה של האמירה הזאת של ביידן היא בעצם על הזירה הצפונית. אני אגיד לך למה הוא טועה לדעתי. אני חושב שהאמירה היא הרבה יותר רחבה. אגב, אני חושב שאם תתחיל הזירה הצפונית, ארצות הברית לא תעצור חימושים מישראל, כי היא מבינה את הצורך, ובטח אם תהיה סיבה משמעותית שבגינה אנחנו ניצא למתקפה הזאת בצפון. אז זו לא הבעיה האמיתית. מה שביידן אומר פה בעצם, זה אין כניסה לרפיח. זה כרטיס אדום. עכשיו, המשמעות היא לא משמעות צבאית כל כך. אולי בלי הפצצות החכמות וה-900 טון בתקיפה ברפיח, אנחנו נסתדר. אבל צריך להבין שביום אחרי שניכנס לרפיח, תהיה מיד החלטת מועצת הביטחון של אלג'יריה ושל סין ושל רוסיה, שתקרא להפסקת אש מיידית. אולי היא לא תהיה לפי סעיף 7, יש שתי הוצאות החלטה, סעיף 7, סעיף 6. סעיף 7 זה אומר שאם המדינה לא ממלאת אותה, אז מיד תהיה כניסה צבאית, משהו שהיה בבוסניה, זה לא יהיה. אבל גם אם תהיה הצעת החלטה לפי סעיף 6, זה אומר סנקציות כלכליות בינלאומיות נרחבות, זה אומר שהתלג לנפש של ישראל, שעומד היום על $52,000 לנפש, עלול לרדת למחצית מזה, ל-26, יהיו מקומות שלא נוכל לנחות בהם, צריך לקחת את זה בחשבון. זאת אומרת, מיד יעשו לנו אמבוש ומערב במועצת הביטחון, ועם ארצות הברית
לא תטיל וטו על ההחלטה הזאת, אנחנו באמת נהיה במצב כלכלי מאוד בעייתי, עוד יותר מאשר מצב ביטחוני. לכן ההשלכות המיידיות, אני חושב, של האמירה של ביידן, מעבר לעניין הזה של אתם לא נכנסים לריכוזי האוכלוסייה ברפיח, זה באמת האיום שמרחף כל הזמן. אגב, יש החלטה צרפתית שכבר שבועות מוכנה שם, מוכנה במזוודה במועצת הביטחון, שהאמריקאים פשוט לא נותנים לקדם אותה בקשר להפסקת אש. זאת אומרת, זה ההשלכות המיידיות שיש לאמירה כזאת של ביידן. ומעבר לזה, צריך להבין שכשביידן אומר כזה דבר, והכותרות היום בעולם זה ארצות הברית עוצרת את החימושים לישראל, מסתכלות מדינות אחרות שאנחנו במסע ומתן כל הזמן איתן, מאנגליה ועד יפן, שאנחנו רוצים מהם חימושים ואנחנו רוצים למכור להם, אגב, חץ וכל מיני דברים אחרים, והם יבואו ויגידו לנו, תראו, אנחנו לא יכולים לעשות את זה עכשיו. הידידה הגדולה ביותר שלכם, ארצות הברית, לא מוכנה לעשות את זה. למה שאנחנו נעשה את זה? זאת אומרת שהשלכות הרוחב הן הרבה מעבר לזירה הצפונית, ששם אני דווקא חושב שהבעיה היא כרגע לא קיימת. וזה, אלה השלכות מאוד בעייתיות למדינת ישראל, ובאמת השאלה היא, מה עושים עכשיו? תראה, אני מלא ביקורת על האמירה האמריקאית, במיוחד שאנחנו מנהלים עכשיו מסע ומתן בנושא החטופים, כי אתה מעקר את המנוף הצבאי שיש למדינת ישראל, ובכלל, יותר מזה מרגיז אותי כשאני מסתכל על המסע ומתן. הסיוע האמריקאי שמוזרם לשם בכמות באמת כבר מסחרית, הוא עצמו כבר עיקר את הנושא הצבאי די מזמן. אז באמת לא קיימים היום מנופים, ואת שואלת את עצמך למה סינואר יסכים. ומעבר לזה, כשאת מסתכלת על המשוואה, ואני מסתכל על עסקת החטופים, ואני רואה שמבקשים מישראל לעצור את הנשק, ואחרי זה לעצור את המלחמה, ואחרי זה להפסיק את המלחמה, מה מבקשים בעצם מהחמאס? מבקשים ממנו לפרס את הרצועה? מבקשים ממנו להתפרק מהנשק? מבקשים לגרש את המנהיגי החמאס? כל המשוואה הזאת היא לא קיימת. ואז מה שקורה באמת, בסופו של דבר אומרים, הנה ישראל דוחה את ההצעה, כי ישראל מסרבת להפסקת נשק. זה מאוד מכעיס, אבל צריך דבר אחד שהוא מאוד חשוב, דנה. אסור להפוך את ארצות הברית, כמו שאני שומע שיש קולות בציבור הישראלי, שהופכות אותה לאויב שלנו. ארצות הברית זו הידידה היחידה שיש לנו. ועד עכשיו, באמת, הגיבוי היה יוצא דופן, גם מבחינת כלכלת החימושים, גם מבחינת המטריה הדיפלומטית שקיבלנו. אסור להפוך אותה עם כל הביקורת שיש לנו, ובטח שמעתי את נתניהו עכשיו שמתראיין בפוקס, והוא צודק. כל דוקטרינת ביידן, שבסופה מכוונת למדינה פלסטינית, מבחינת כולנו, היא מופרכת לגמרי, היא הזויה אפילו. אבל עדיין, חשוב לנהל את זה נכון מול האמריקאים, ואנחנו צריכים לבדוק לעצמנו, בעצמנו, מה אנחנו לא עושים נכון, במקום להפוך את האחרים לאויבים שלנו. אבל אני רוצה ולהסתכל על האילוצים שרק הולכים. אני רוצה ברשותך, אנחנו מיד ניתן לך לדבר, אבל אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים את ביידן כן מטיל וטו על החלטה של מועצת הביטחון של האו"ם בעניין מדינה פלסטינית, אנחנו רואים כן העברה של מיליארדים לישראל, ומצד שני אנחנו רואים את הנושא של נצח יהודה, זאת אומרת, ביידן כל הזמן ימין מחבקת, שמאל דוחה, מה ביידן משיג מזה? הרי אם הוא היה הולך באיזשהו קו, היינו אומרים, אוקיי, הוא מנסה להרוויח, אבל בסופו של דבר, האמביוולנטיות הזאת גם מייצרת איזושהי חוסר יציבות כלפי הציבור שבוחר בו, לא? אין פה אמביוולנטיות, דנה. אני אגיד לך, כמי שפגש את ביידן, אמנם לא כנשיא, אבל ראי, גם כסגן נשיא וגם כסנאטור, האהבה שלו לישראל היא אמיתית, היא כנה, היא מהלב. אני לא מטיל בזה שום צל של ספק. הוא לא מרגיש את הסתירה בתוך כל הדברים? זה הפינה הקומית. אני לא... ובסופו של דבר, עם כל חוסר ההסכמות שיש לנו עם ארצות הברית, ויש מלא כאלה, מלא. אני יכול לתת לך רשימה מלאה, ונתתי לך כמה עכשיו ברעיון שלנו. ארצות הברית שלחה לפה מאות מטוסי חימוש,
ארצות הברית, כמו שאת אומרת נכון, הטילה וטו פעם אחרי פעם, למעט פעם אחת שבאמת הייתה החלטה לא חשובה במועצת הביטחון, והחשש הוא לא מה היה ולא האמביוולנטיות, כי זה תואם לגמרי דוקטרינת ביידן. דוקטרינת ביידן שונה לחלוטין משלנו. דוקטרינת ביידן, דנה, אומרת דבר אחד. היא אומרת, כרגע, עסקת חטופים שתוביל ליציאה מהמלחמה, שתוביל לכניסת מדינות ערב והמתונות לשקם את הרצועה, לנורמליזציה עם ישראל, שבסופה תוביל למדינה פלסטינית. זו דוקטרינת ביידן. אנחנו לא מקבלים אותה. ושמעת את הרעיון של נתניהו אתמול בפוקס ניוז. אנחנו לא מקבלים את הדוקטרינת הזאת. אבל עדיין, האהבה והתמיכה שלו לישראל היא אמיתית והיא מתבטאת במעשים. זה לא שאנחנו צריכים נאום שואה או נאום אחר של ביידן כדי להבין את זה. חייבת להגיד לך שהחוויה כאן במדינת ישראל היא חוויה שבאמת ביידן נותן פרס לחמאס כרגע בהתנהגות שלו ובלחצים שהוא מפעיל עלינו. אז מה? אז בוא תגיד לי איך אנחנו אומרים לתרגם את הדבר הזה. אני מסכים איתך שזה בעייתי. חברים, לא, לא, לא. אני מסכים איתך שזה מאוד בעייתי. אי אפשר, אחר כך אנחנו נדבר. זה לא רעיון. זה לא אז רעיון. אני מסכים איתך שזה אז כן, אני מסכים איתך שזה מאוד בעייתי אני מסכים איתך שזה מאוד בעייתי מבחינתנו, וכל מה שאני אומר מבחינת המעקר את הלחס הצבאי, איך המסע ומתן מנוהל על ילדי ארצות הברית, יש לי המון המון השגות לגבי ארצות הברית, לגבי העיתוי שלה עכשיו, המון השגות. יחד עם זאת, אנחנו צריכים להסתכל על התמונה המלאה. אני שומע כל מיני קולות, בעיקר אגב בימין, שהופכות את ארצות הברית זה האויב החדש, כי חסר לישראל אויבים, אז ארצות הברית היא מזדהה עם החמאס. זו שטות מוחלטת וחוסר הבנה של מה שקורה היום בזירה העולמית. באמת, חוסר הבנה. ולכן, אנחנו יכולים לסייג את הדברים, אנחנו רואים שלמעלה מ-82% הציבור בארצות הברית שתומך במדינת ישראל ומבין את המאבק שלה, בוודאי שהצד הרפובליקני איתנו, אבל בכל זאת, אי אפשר שלא להתרשם מהחוויה כאשר אנחנו 3 חודשים מדשדשים בגלל חוסר נכונות של ארצות הברית לאפשר את הכניסה לרפיח. האינטרסים שלנו מול החטופים נפגעים, האינטרסים שלנו מול הצפון נפגעים, גם איראן שנושפת בעורפנו. קשה מאוד להסתכל על ידידה ככה, אתה צריך להבין מה קורה כאן. דנה, כששירתתי כיועץ מדיני בוושינגטון, היה לי עמית מצרי, שכל פעם בתחילת כל פגישה שלי היה בא ומספר לי כמה ישראל לא בסדר. עד שלי נמאס ושאלתי אותו פעם אחת בתחילת הפגישה, אמרתי לו, תגיד לי, במצרים הכל בסדר? אתם עושים הכל נכון? הכל טוב? אז הוא אמר לי, בטח שלא. אז אמרתי לו, קודם כל תפתור את הבעיות אצלך, ואחרי זה תבוא ותגיד לי מה לא בסדר אצלי. אז לפני שאנחנו באים ומספרים מה לא בסדר בארצות הברית, איזה בעיות ישראל צריכה לפתור לדעתך? אני אשאל אותך כמה שאלות. אז אני אשאל אותך כמה שאלות. למה אנחנו כבר כמה חודשים לא פורסים את ה-50,000 אוהלים האלה שקנינו מסין בכל מצפון למואסי, כדי לשדר שאנחנו הולכים לפנות את האוכלוסייה. מי עצר אותנו? ארצות הברית עצרה אותנו? מי עצר אותנו מלהיכנס למעבר רפיח ולא לריכוזי האוכלוסייה? אתה רואה שעשינו עכשיו כניסה מאוד מאוד קטנה, מדודה וכירורגית, וכבר ביידן יוצא בהצהרות שהוא לא ייתן את החימושים במידה ונרחיב את הפעילות. עכשיו CNN יוצא בהצהרות, אבל עדיין אומר שלא נשברו הכלים. אף אחד לא עצר אותך. אנחנו צריכים קודם כל לבדוק מה לא ניהלנו נכון. ואחרי זה להבין, אנחנו לא מנהלים נכון מהבחינה. תקשיב, הבעיה היא במה שאתה אומר. הנה, אני אומר לך, למה לא פרסנו? למה לא פרסנו עלים כבר לפני 3 חודשים? בדיוק בגלל זה, מכיוון שאנחנו יותר מדי מתחשבים בידידתנו הטובה, ארצות הברית. לא, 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 לא. אנחנו לא עשינו את זה, ואנחנו צריכים לבוא רק לעצמנו בטענות, קודם כל. ואחרי זה, אם אנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מתנהלים עם האמריקאים. כי מחר תגיע החלטה למועצת הביטחון, שתוביל אותה אלג'יריה וסין ורוסיה, כדי לעשות הפסקת אש מיידית. ואם אנחנו נכנסנו לרפיח, בניגוד לביידן, אנחנו רק, את יודעת, הסיכוי שארצות הברית תטיל עוד פעם וטו הוא קטן. ואז ההשלכות על ישראל הן הרסניות. אנחנו רואים את הדברים של לינזי גראם אתמול, שהפכו באמת לוויראליים, שרפו את הרשת, את הגישה שלו, הרפובליקנית. אנחנו רואים שמתירים את דמם של יהודים בכל העולם, האנטישמיות שגואה בארצות הברית, בקמפוסים. נו. איך מדינת ישראל אשמה במה שקורה שם עכשיו, ולא הגישה של ארצות הברית? אני לא אומר שמדינת ישראל אשמה.
אני לא אומר שמדינת, אני אומר שמדינת ישראל אשמה בהתנהלות בנקודות מסוימות. אני לא אומר שישראל אשמה באנטישמיות. אני לא אומר שישראל אשמה באיך המפלגה הדמוקרטית תוקפת את ישראל. חלקים בציבור. לא, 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 אני לא אומר את זה בכלל. שארצות הברית עושה נזק לישראל גם בעניין הזה. אז אני אומר, עכשיו כשיש לנו, ואני מסכים שזה נזק לישראל, ואני אומר שהנזק הוא הרבה יותר רחב, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מתנהלים מול הידידה הכי טובה, הכי גדולה, ואולי יש כאלה שיגידו היחידה שיש לנו בעולם. אוקיי, אוקיי, לא חברים, אני ממש מבקשת, בואו נעצור את זה כאן. אנחנו מיד ניתן לכם לדבר, חברים. של 7 באוקטובר. בלי מאות מטוסי סיוע תחמושת אמריקאים. אוקיי, סליחה, חברים. אנחנו נעצור כאן, ברשותכם. יאקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס, תודה רבה לך על הדברים האלה. חברים, שמחתי.